ככה, אני נולדתי כג'ויה כהן. בבית קראו לי ג'ויקה, שם חיבה. וכשעלינו ארצה, מנהל בית הספר אמר לאבא שלי שצריך שם עברי, ולא ידענו, זאת אומרת, הם לא ידעו איך להמיר את זה לעברית. אז המנהל החליט שעידית זה שם יפה, שאל את אבא שלי, אבא שלי הסכים, וכך זה עידית מגיל 6. על במצרי המלח נוסף? אז זהו, ג'ויה ג'ויקה. ג'ויה על שם סבתא רבתא של אימא שלי, שהיא הייתה ילידת טורקיה, והיא עלתה לארץ ונישאה לבעלה שהוא אהרון כהן, והוא סבא רבא של אבא שלי, שאבא שלי קרוי על שמו אהרון כהן גם כן. אז השם משפחה בעצם הוא כהן. כן. ומתי נולדת? מה זה היחידה מלא שלך? 31 לעשירי, 45. ובת כמה את היום? עוד מעט 73. באוקטובר, אם לא לי 73. לא נראית. תודה. נולדתי במצרים, בקהיר. בית חולים, אין לי מושג איזה, אולי בבית, לא זוכרת. מה אמרו? אני חושב שהיה אז נעול ללדת בבית. היה נעול ללדת בבית, אז יכול להיות שיהיה... לא, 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 לא. אם את אחי הבכור ילדו בבית חולים זה בטוח, אז גם אני נולדתי בבית חולים. אז קודם כל, אין כמעט שני צדדים, כי אבי הוא דוד של אמא שלי. אז ככה שהיו נישואים, בזמנו נישאו הרבה בני דודים, זאת אומרת בתוך המשפחה, וכך גם יצא שההורים שלי הם קרובי משפחה. אבל בוא נתחיל ככה שהשורשים, ממש השורשים שלנו הם ממרוקו. עלו בזמנו בשנת, לא זוכרת, 850, עלו מספר משפחות והתמקמו בשפרעם, שאז היה מין יישוב, היו שם מספר משפחות שכבר עלו קודם, והם הצטרפו אליהם, והקימו שם את בית כנסת שער השמיים, אני חושבת, וסבא שלי, סבא, סבא רבא, היה רב הראשי של שפרעם, כן. הם היו בשכנות, אבל הם שמרו מאוד על המסורת, על הדת. ואחרי מספר שנים הם עזבו את שפרעם בגלל שהתחילו פרעות בין היהודים לערבים, והם התמקמו בחיפה, ברחוב השומר בחיפה. אני לא יודעת אם אתה מכיר את רחוב השומר, אבל זה ממש בלב חיפה. שם התמקמה המשפחה, ושם גם אימא שלי שנולדה במצרים, אבל הם עלו לארץ והתמקמו שם ברחוב השומר, ולאחר מכן, לא, סליחה, המשפחה התמקמה ברחוב השומר, והמשפחה של אימא שלי הייתה בנווה שאנן, על הר הכרמל. ואימא שלי בילתה בבית ספר, ביקרה בבית ספר, אליאנס בחיפה, עם כל הבני דודים שלה שגרו ברחוב השומר, והיא מספרת שהם היו יורדים ברגל מנווה שנן עד לחיפה, עד ללב הדר, ובחזרה אני חושבת שהם היו כבר נוסעים באוטובוס, כי זה דרך קשה. איזה שנים מדובר, את יודעת? נאמר, אימא שלי נולדה בשנת 20. נאמר, עוד 10, אולי בשנת 30 עד 35 בערך. ומה השמות של ההורים שלך? רבקה ואהרון כהן. ההורים עצמם מכירים בחיפה? לא. אמא שלי כתלמידת בית ספר, היה להם טיול למצרים, והיא נסעה
בטיול הזה, ובגלל שסבתי, סבתה, זאת אומרת, סבתה הייתה, גרה במצרים, אז היא ביקשה מהמנהל או מהמורה לבקר את סבתה. אז הם נתנו לה אפשרות ואמרו לה שלמוחרת בבוקר, בשעה 9 תהיה בתחנת הרכבת, או לא זוכרת בדיוק, הם קבעו איזושהי שעה. אז היא הלכה לבקר את סבתה, וכשהיא הגיעה לנקודת המפגש למחרת, הסתבר שהם כבר יצאו והיא חזרה לסבתי. שהיא למעשה גם סבתי, סבתה וסבתי, כי קרובי משפחה. עכשיו, לסבתי היו 5 ילדים, אבל אחד מהם, אהרון, שהוא היה רווק, התחיל המפגש בין שניהם, בין אימא שלי שהייתה בת 16 או 17 בערך, התחילו מפגשים, ואחרי מספר חודשים הם התארסו והתחתנו, והם התחתנו במצרים, כי אבא שלי היה יליד מצרים, והוא נשאר במצרים, הוא לא עלה ארצה, והיא מאוד מאוד קיוותה שהיא תשכנע אותו לעזוב את מצרים ולחזור לישראל, אבל זה לקח הרבה זמן. אבל כל הזמן הזה בעצם מי שאימא פוגשת את אבא, ועד שמתחתנים, היא חוזרת לארץ או שהיא נשארת במצרים? הם נוסעים לביקורים, אבל היא לא חוזרת ארצה, כי כבר התחילו הכנות לחתונה. ושם זה הולך מהר, זה לא לשבת, להכיר, אלא ברגע שהחליטו שנישאים, נישאו. תיארת את זה שהמשפחה של אבא בשפרעם, איך הם מגיעים למצרים? ככה, אהרון כהן היה נשוי בתחילה לג'ויה, אבל בגלל שהיא ילדה רק בנות והוא רצה בנים, אז ככה הייתה תקופה, הוא החליט להתגרש ממנה ולשאת אישה אחרת. והסיפור הוא שאני לא יודעת איפה הוא מצא את האישה השנייה, זאת אומרת, על המשפחה של האישה השנייה לא כל כך, אין לנו הרבה פרטים, אבל איך אני אסביר את זה? הבן דוד שלו ניסה לאחותו של אבא שלי, ואימא שלי נולדה, היא הבת שלה, זאת אומרת, הבן דוד. הבן דוד ניסה לאחותו של אבא שלי, וככה יצא ששתי המשפחות הם קרובי משפחה. עכשיו, כל המשפחות האלה ביחד, הם כולם עלו משפרעם לחיפה. הם גרו בשכנות אחד עם השני. סבתא שלי, סבתא רבתא, הג'ויה הזאת, שהייתה גרושה, היא החליטה שהיא יורדת למצרים, להיות שם אם בית, אני לא יודעת באיזושהי משפחה, כי שתי הבנות שהיו לה, הם נשארו עם בעלה, והיא רק יכלה לראות אותם, הם למעשה גדלו אצל האבא. כשההורים מתחתנים, הם ממשיכים לגור בבית של סבתא? למעשה, זה בסחירות, זה לא היה בית שלהם. אז ככה שאני לא יודעת אם זה היה בדיוק אותו בית, או שהם עברו לבית קצת גדול יותר, כדי שנולדו ילדים. בכל אופן, מה שלי זכור, מסיפורים שסיפרו, שזה היה בשכונת אבדין בחיפה, במצרים, בקהיר, והשכונה הזאת, כמו שאני ראיתי, זאת אומרת, אני ביקרתי במצרים אחרי מספר שנים, זאת אומרת לי, בשנת 88 הייתי במצרים, שם רציתי ללכת לראות את הבית שגרנו, אבל קצת פחדנו, זאת אומרת, הגרוש שלי, בעלי, לקחנו מונית ונסענו לשם. זה היה מאחורי הארמון של המלך פרוק, היה לו שם ארמון באבדין, והשכונה,
יש לי פה את התמונה של השכונה. את זוכרת הבית? לא, מעט מאוד. מה שכן זכור לי זה שלגן הילדים שהייתי הולכת ואחי לבית ספר, היה שוער, בוואב זה קראו לזה, בן אדם גבוה מאוד, שחור ממש, אולי נובי, עם גלימה כזאת לבנה וטורבן כזה לבן, והוא היה אוחז את שנינו כך ולוקח אותנו למוסדות החינוך ומחזיר אותנו הביתה. הרבה מהבית לא כל כך זכור לי. בשכונה שחייתם, זאת הייתה שכונה של יהודים שחיו איתכם גם דתות? מכל מיני יהודים, אבל מאיטליה, מספרד, לא יודעת, כי אמא שלי למשל ידעה הרבה מילים באיטלקית, בספרדית, שזה מהשכנות שלה, אבל תראה, אנחנו לא התרוענו בחוץ עם ילדי השכנים, או תמיד היינו בתוך הבית, לא שמרו אותנו בתוך הבית. זה מה שזכור לי, אני... מה הייתה העבודה של אבא? אבא היה מנהל במפעל טקסטיל בן זיון, זה נקרא. עכשיו, מה בדיוק הוא עשה שם, אין לי מושג, אבל אני חושבת שהרבה משהו בהנהלת חשבונות, כי הוא היה טוב בהנהלת חשבונות. ואמא... אמא בבית, אמא עקרת בית. זאת אומרת, כאילו, היא לא סיימה את הלימודים, היא מיד, כאילו, עם הטיול הזה... לא, היא לא סיימה את הלימודים. בגיל 16 וחצי, 17, היא לא השלימה את הלימודים אחרי זה. אנחנו נולדנו להורים שלי 5 ילדים, 4 בנים ואני בת יחידה. עכשיו, מתוכם 3 אחים נפטרו. האח הבכור כשהוא היה בצבא, השני מהתקף לב, סליחה, לא מהתקף לב, מסרטן לפני 8 שנים? 2011, 7 שנים. לפניו ב9 חודשים נפטר אח מספיקת לב, ונותר האח הצעיר בין הזקונים להורים שלי, שהוא נולד למעשה בישראל, ירון כהן. מה היו השמות של האחים שלך? אח הבכור אברהם ברטו כהן, בבית קראו לו ברטו כל הזמן, אברהם זה בשביל החוץ, משה מושיקו כהן, ברטו ומושיקו זה, אני חושבת, מספניולית, אבל אני לא בטוחה, דוד דודו כהן, אני עידית ג'ויה כהן, ואחי הצעיר ירון כהן, שהוא נולד בישראל. הוא קיבל שם העברי. שם, כן. תראה, גם השמות האחרים הם עבריים, כן? כן, אבל יש לכל אחד שם נוסף. כן. מה זכור לך מהסבתא או מהסבא ככה? יש לך איזה זיכרון ילדות מהם? הסבתא מצד אימא או מצד אבא? נתחיל מצד אימא. מרים כהן, בעלה משה כהן, ההורים של אמי רבקה, הם קיבלו אותנו בזרועות פתוחות כשעלינו ארצה, גרנו אצלם בנווה שאנן ברחוב הגליל 43, גרנו במשך כמעט שנה ואז עברנו לקריית אתא. סבתי, הסבים נתנו לנו חום ואהבה בלתי ישועה. אני ואחי הבכור נשארנו אצלם 3 חודשים כי ההורים עברו באמצע שנת לימודים. וכדי להשלים את שנת הלימודים, אנחנו המשכנו לגור אצל הסבא וסבתא, ורק בסופי שבוע היינו מגיעים לפה לקריית אתא. איזה תרבות הייתה בבית? כאילו מה... אמא שלי דיברה איזה, איתנו... איזה סוף הדוברים? אמא שלי דיברה איתנו בעברית, כי היא חונכה פה בישראל. ההורים ביניהם דיברו צרפתית, כדי שאנחנו לא נבין.
עם הסבתא שגרה אצלנו בבית, הם דיברו בערבית, אז ככה, אנחנו גם השחלנו כמה מילים בערבית, אבל הערבית מדוברת, אבל ממש היה קשה לדבר בערבית. אבל כאילו ערבית מדוברת מרוקאית? לא, מצרית, מצרית. מצרית. עכשיו, הסבתא שגרה איתנו בבית, היא אם אבי, והיא עלתה איתנו ממצרים. ובמצרים היא למעשה פרנסה את הילדים שלה, כי בעלה נפטר בגיל צעיר מאוד, והיא התחילה לעבוד כתופרת, תפרה בהתחלה לשכנים, אחר כך זה התרחב יותר, ועד שממש הייתה תופרת מעולה. היא חיה איתנו עד יום מותה, אחרי שעלינו ארצה. מה היה שמה? שרינה כהן. שרינה ובעלה אברהם כהן, שעל שמו אחי הבכור קראו לו. ואבא שגדל במצרים, הוא סיפר לכם קצת על הילדות שלו, על החינוך שהוא קיבל? היה קשה מאוד, כי האמא הייתה אלמנה בגיל צעיר מאוד. הם בגלל המצוקה הכלכלית, אז הם נשלחו לבית ספר של נזירות. ושם הם קיבלו את החינוך, זאת אומרת, הם, כאילו השפה הצרפתית השתפרה, וכמו שאני יודעת, שאבא היה תלמיד טוב מאוד, ואהב ללמוד, ואחר כך כשהוא גדל, הוא למעשה לא למד בלימודים גבוהים, אבל, והתחיל לעבוד כדי לעזור לאימא שלו לפרנס את המשפחה. באיזה גיל הוא מתחיל לעבוד, את יודעת? סליחה? 14-15? אני שואלת את גיסתי. גיסתי מורה יותר, כי הם חיו עם אבי הרבה שנים לפני שהוא נפטר. וכמה שפות אבא דיבר? אבא, שתי שפות טובות, צרפתית וערבית, עברית, אחר כך הוא השלים ממש את ה... בתחילה הוא לא כל כך, אבל עם זה שהוא גם היה גבאי בבית כנסת, אז הייתה לו שפה עשירה מאוד מהתורה, מהתנ"ך, ומעט אנגלית, לא הרבה אנגלית. הוא גם אהב להפתור את השבצים, אז ככה שהעברית השתפרה מעל ומעבר. ולך יש זיכרון מהגן? מעט מאוד, מעט מאוד. מה שכן, תמיד התלהבתי מהשיעורי ריתם מוזיקה שהיו שם, היה לנו פסנתר בגן, וכשהייתה באה המורה או מדריכה, אהבתי מאוד לשמוע את הנגינה שלהם, אבל מעבר לזה, ממש מעט מאוד. איזה מוזיקה התנגנה בבית? בעיקר ערבית. אמא שלי מאוד אהבה את אום כולתום. את אינטה עומרי זה היה בשבילה לשמוע עוד ועוד הרבה. במשפחה, במצרים, היו מאורעים בחברה? הם היו בעצם לא, יציאים רק... להופעות, קונצרטים? לא, ממש לא. הם בעיקר עם בני משפחה, אירועים משפחתיים, אבל בעיקר, בעיקר, הם לא התערבבו. זאת אומרת, לא עם שכנים ולא עם... אלא רק קרובי משפחה. זאת אומרת, לאבא, לא היו חברים מוסלמים, נוצרים? רק חברים מעבודה. חברים ממש לא, רק מעבודה. זאת מתארת בעצם קהילה יהודית שככה היא מאוד... מצומצמת מאוד, מאוד מאוד מצומצמת. ואיך הקהילה מתייחסת אחת לשנייה? רגע, גם בביקורים בבית כנסת שכחתי שאבא ממש ביקר בבית כנסת כל שבת בחגים. ויכול להיות שמשם הוא גם הכיר, זאת אומרת, היו לו חברים מבית כנסת, אבל לא חברים שהם יום-יום מתראים איתם. ואיך
מה שאלת קודם? לא, אנחנו יכולים לגעת. זה קשור לזה, זה בעצם הקהילה היהודית שחיה שם. מהסיפורים ששמעת, או המשפחתיות בעצם, איך זה עובד? לדוגמה, אני אדם שאין לי כסף, אני. הקהילה עוזרת? אין לי מושג. אף פעם הוא לא ביקש עזרה. לכן הוא יצא בגיל צעיר כל כך לעבוד. כי גם המשפחה שחיה בישראל, אבא של, זאת אומרת, הסבא שלו, האבא של האמא, לא עזר להם בכלום, כשהוא יכל לעזור, כי הוא היה איש עשיר, זאת אומרת, בעל אמצעים, ועל זה הייתה, זה חרה לו מאוד, ולכן הוא יצא לעבוד לעזור לאמא שלו. ואת כל שאר ההשכלה שלו, אותו דדת? הכל לבד, לבד. ותיארת קודם שבעצם, כששאלתי אותך על התנ"ך, אמרת אנחנו משפחה מסורתית, אבל כן, אבא כן. היה יותר... קצת יותר, כן. מה זה אומר? מה זה אומר? שהיה יום-יום בבית כנסת, כל בוקר היה הולך אחרי צהריים, היה גבאי בבית כנסת, ובגלל שהוא כהן, אז הוא גם... עולה לתורה, זאת אומרת, מברך את הקהל, בעצם גם במצרים, כי הוא הראה לי, כשהיינו בטיול שורשים, אז הוא הראה לי את הבית כנסת שהוא התפלל בו, ואת איך הוא היה עולה להיכל ומברך את האנשים, את הקהל. את זוכרת בבית כנסת הוא התפלל? שער השמיים, לא שער השמיים, כן, שער השמיים אני חושבת. והחגים בעצם, איזה מין מסורת ככה יש לחגים? כי המשפחה היא חלק ממנה כבר מרוקאית, ישראלית. לא, אנחנו ממש, לא, את המרוקאים אנחנו כבר שכחנו לגמרי. אנחנו ממש מתמקמים במצרים, זאת אומרת, כל ההווי שלנו, כל המסורת היא מצרית ממצרים. אז כך שיש מעט מאוד ככה... מספר דברים קטנים שאנחנו, אמא שלי למשל, אני עכשיו נזכרת, בפסח, בליל הסדר, יש לנו את המנהג של לשתות מרק כמנה ראשונה, מרק שהוא באמת מרק מרוקאי, עם כל הירק שבתוכו, כל הירוקים, וזה כאילו, שאתה אומרת, זה העדה שלנו, כאילו, זה המנהג שלנו לעשות את זה. המופלטה בסוף פסח, גם כן, זה לא נהוג במצרים, אבל היא כן הייתה, כן הכינה את זה. יש עוד דברים חוץ ממופלטה והיה מרק הירוק, ומה שחונכנו בבית זה מה שהיה במצרים. זה לא... לא דברים שקנינו אותם פה בישראל, חוץ מאשר למשל במרק הירוק הזה שהם היו מכינים, אז אמא שלי התחילה להוסיף את הקנדלח, כי זה בשביל הילדים הקטנים שהם שומעים ורואים אצל השכנים, או באים ומספרים מהבית ספר, אז התחילה להכין גם את הקנדלח האלה, אבל הכל זה לפי המסורת המצרית. את החגים במצרים את לא זוכרת? לא, מעט, ממש לא. ואיך נראית שבת, נגיד, אפילו פה בארץ, אם אבא ממשיך את המסורת? זה התחיל בזה שאמא הייתה מדליקה נרות, ולא נרות משעבה, אלא נרות בשמן, זאת אומרת, מפתילים, פתילים שהייתה מכינה, והייתה מדליקה לקראת שבת. תמיד הכינה דגים או קציצות דגים. ומנה של בשר, כמובן, אני לא אפרט את כל ה... אבל במיוחד, במיוחד זה הקציצות דגים, אני זוכרת, ספריטו. אבא היה הולך לבית כנסת, ונכנסת השבת, אז בתחילה אבא ביקש שאנחנו לא נדליק את החשמל, אבל בסופו של דבר הוא התרצה והניח לנו, אבל הוא גם ביום שישי, גם ביום שבת, היה הולך לבית כנסת, חוזר עם, ומקדשים על היין,
שרים את לך דודי, וזה את אשת חיל במיוחד אני זוכרת. למחרת בשבת, וסליחה, אם הייתה מכינה חמין לשבת, כדי לא להדליק אש, ואבא הולך לבית כנסת, חוזר, אז המנהג היה שאיכשהו אבא חוזר, אנחנו, הוא מקדש על היין, ואנחנו אוכלים, אוכלים את החמין. אחרי צהריים הוא היה הולך למנחה ערבית, חוזר, עושה את ההבדלה, ואנחנו כשגדלנו, אני הייתי בתנועת בני עקיבא, אז תמיד השתדלנו לחזור להבדלה שיהיה בהבדלה בבית. וזה מה שבערך זכור לי. והגן שאת היית בו, זה גן רק במצרים? כן. אין לי מושג. התחילו פרעות במצרים. הערבים כל פעם עשו שם, זרקו אבנים, אין לי מושג בדיוק מה היה, כי קראו לזה פרעות. ואבא החליט שהגיע הזמן, אבל הוא הכין את עצמו לקראת. אז הוא שלח כספים לארץ ממה שהוא חסך, שלח ליפט שלם עם ביגוד, מכשירי חשמל, כי הוא ידע שהמצב מאוד קשה בארץ, ואולי לא תהיה לו פרנסה. אז כך שחודשים לפני שעלינו ארצה, אבא שלי הכין את עצמו, וכשאנחנו הצטרכנו לעזוב את הבית, זה היה פשוט עם תיקי יד, כאילו שאנחנו נוסעים לטיול לצרפת. כל השכנים כולם ידעו שאנחנו נוסעים לטיול לצרפת ואמורים לחזור. הפלגנו לצרפת. ב-51. הפלגנו לצרפת והיינו שם במחנה עולים. לא זוכרת את השם. אוקיי, במרסיי. והיינו שם מספר חודשים. ואחר כך עלינו ארצה באונייה שנקראת ארצה. והגענו לנמל חיפה. שם חיכו לנו דודתי, האחות הצעירה של אמא שלי, עם בעלה. שלו, יש לך זיכרון מהאונייה ארצה? קודם כל, אני זוכרת את ההפלגה שהייתה מאוד קשה. אנשים שם לא הרגישו טוב, ממש ממש לא טוב. אבל זכור לי בעיקר, ואני גם מספרת את זה בספר, זכור לי שהאונייה מגיעה בלילה לנמל חיפה, אז הכל חשוך, אבל אורות ככה מהבהבים, מנצנצים על ההר, על הר הכרמל, ואימא שלי אומרת לי, תסתכלי שם למעלה למעלה, שם גר סבא וסבתא, גרים סבא וסבתא, לשם אנחנו הולכים. ובאמת, תוך כדי זה שהאונייה ככה מתחילה לעגון, מתקרבת סירה קטנה שדודה שלי ובעלה, בעלה היה בצבא קבע, וכנראה שהיו לו קשרים ויכלו להגיע ראשונים לקבל את פנינו. ואנחנו עולים, זאת אומרת יורדים, עולים לנווה שאנן, ושם סבי מקדש על היין, ברוכים הבאים וכל ה... שצלחנו והגענו לארץ. איפה אתם מתמקמים? אצל סבתי. כמה זמן? כמה חודשים. כמה חודשים, בזמן הזה אבא שלי מחפש עבודה ולא מוצא עבודה, ועובד בעבודת כפיים מאוד קשה. הוא לא רגיל לזה. הוא רגיל למשרד, ניירת, אבל פה הוא גם סולל כבישים. אני לא יודעת עוד באיזה עבודות הוא עבד, אבל מה שהכי כאב לי זה שאני ראיתי אותו
ככה עם הטוריה ביד, ואז בכל מקום עבודה, אפילו שההשכלה שלו הייתה יותר גבוהה מאחרים, הם התקבלו, כנראה שהיו עם קשרים מיוחדים, הם התקבלו והוא לא התקבל. בסופו של דבר, מתקבל לעבודה בכלבייה במשטרת שפרעם כאן, ואז הוא מחליט לקנות בית. בתחילה הוא קונה דירה בתוך שיקון של ארבע, מבנה של ארבע דירות, ולאחר מכן הוא שומע שיש בשכונה אחרת בית בודד ובית רחב יותר ונוח יותר לילדים, אז הוא מחליט שהוא קונה את הבית הזה, זה בויצמן 8, איפה שאחי עדיין גר שם. ומ-52 אנחנו פה בקריית אתא. ואיך ההתאקלמות שלכם, הילדים, פה בארץ? אנחנו מיד נקלטנו בבית ספר דתי, כי סבי היה גם איש דתי וביקש שאנחנו נקבל חינוך דתי. בבית ספר רמב"ם בנווה שאנן. אני בכיתה א', אחי בכיתה ד', אני חושבת, ד' או ה', כי הוא 4 שנים מבוגר ממני. ולנו לא הייתה שום בעיה, אנחנו דיברנו הרי עברית, ידענו עברית, ולא הייתה בעיה. אז כשאת עולה ארצה, כמה שפות את יודעת בתור ילדה? אני יודעת עברית, אני מבינה צרפתית, אני כמעט ולא מדבר צרפתית. מבינה קצת ערבית, כי מדברים בבית גם ערבית, וזהו. ואחר כך רכשתי את האנגלית, וצרפתית גם למדתי בבית ספר תיכון, כי הייתה לנו אפשרות לבחור בין ערבית ספרותית לצרפתית, ואנחנו החלטנו שרוצים צרפתית, וככה שאני יודעת גם לקרוא ולכתוב בצרפתית. וכשאתם מגיעים הנה, האוכלוסייה שחיה פה היא מגוונת או שהיא יחסית דחת? מה זה להנה? לפה בקריית אתא? כולם עולים חדשים, רובם, כמעט. יש איזו שכונה אחת שהיא רחוקה יותר, ששם אנשים ותיקים שעלו. בכלל קריית אתא נוסדה ב-1925, אז ככה שאפילו אלה שהקימו את קריית אתא לא היו 25 שנה, זאת אומרת, יותר מאיתנו. 26 שנה, בוא נגיד. וכי ב-1929, הארבע משפחות שעלו לקריית אתא, אני מכירה את ההיסטוריה של קריית אתא, 4 משפחות שהקימו את קריית אתא עזבו, ברחו לכפר חסידים, כי היו פה פרעות של הערבים. אז רק ב-29 הם חזרו בחזרה, אז כך שאין הבדל גדול בין העולים שהקימו את קריית אתא לבין המשפחות האלה שהקימו את קריית אתא. אז בעצם אתם, זה קצת חלוק, אתם באיזשהו מקום גם קצת צברים, כי המשפחה של אימא פה כבר, וגם המשפחה כן, של אבא, כן, זה, כן. אז איך אתם אנחנו תופסים את עצמכם? מה, מצרים? אנחנו תופסים את עצמנו מצרים, כי אנחנו נולדנו במצרים. חלק מהמשפחה תופס את עצמם כצברים, כי ההורים והדודים, זאת אומרת, הסבים והסבתות, כולם, זאת אומרת, כל השושלת הם לא היו במצרים. אז הם תופסים את עצמם כצברים, אבל עם שורשים מצריים. ומתי הפעם הנוספת שבה בעצם יש לך מפגש עם מצרים? בטיול בשנת 1988, בעלי שהוא גרוש שלי עכשיו, נסענו לטיול עם החברה הגיאוגרפית, של 8 ימים, מקהיר עד לאבו סימבל. טיול מקסים. אני אומרת שזה דברים שלא רואים בכל מקום. זה
עצום. כל הבניינים, כל המבנים, כל הפסלים, הכל ככה, הכל בעוצמה כזאת. ואחר כך בשנת, נדמה לי שנתיים או שלוש אחרי זה, אני נוסעת עם ההורים שלי בטיול שורשים, אבל קצר, לא את כל ה... רק לקהיר. ושם, כמו שסיפרתי קודם, שאבי מראה לי את השכונה ומראה... שכחתי לספר שאחרי שכונת אבדין, אנחנו עברנו לשכונת אליופוליס, לשכונה חדשה. ומאליופוליס אנחנו עלינו ארצה, לא מאבדין. אני חושבת שבאליופוליס לא גרנו הרבה זמן, אולי שנה, שנתיים, ואז עזבנו. כשאת מגיעה לבקר בפעם הראשונה במצרים, את מגיעה בתחושה כתיירת או כבת בת המקום? תיירת. לא, לא בת המקום. כי אני לא זכרתי, זאת אומרת, רק לפי ההוראות של אבי, חיפשנו את השכונה, איך להגיע, זאת אומרת, עזבנו את הקבוצה, כי נסענו עם קבוצה. עזבנו את הקבוצה אחר הצהריים ונסענו עם מונית לחפש את הבית, אז זה כאילו לא שייך לי, לא... אם הייתי זוכרת, אז אולי זה ככה, הרגשות היו מעורבים יותר, אבל ממש לא. כתיירת, קיבלו אותנו ממש יפה. מה, בשווקים כל הזמן צעקו, בואו, שלום, שלום, כל מיני מילים בעברית, הכל בזול, וממש היו צמאים לדולרים שלנו. ובפעם השנייה עם ההורים הגעתם לבית שבו בעצם... לא, גם לא, לא, פחדנו. גם אבא פחד? אבא כן. כבר... אני אגיד לך למה, כי ביום אחרי שאנחנו הגענו למצרים, פרצו המהומות בכותל, שניסו לעלות איזה קבוצה של יהודים עלו והתחילו לזרוק שם אבנים, והיו ממש מהומות. אני לא זוכרת, זה היה, אני לא זוכרת איזה תקרית זאת הייתה. ואז ידענו שיש מהומות ופחדנו שיתפסו גם, זאת אומרת, במצרים יהיו לנו בעיות. אז לא, לא הגענו לשם. מה שכן, הגענו לבית הכנסת, ניסינו להיכנס, בהתחלה לא נתנו לנו כי היה שם שומר ערבי. ובסוף אבא שלי דיבר איתו ככה כמה מילים בערבית, אז הוא אמר, אז מהר מהר, וככה נתן לנו להיכנס ויצאנו. כי לא באנו בקבוצה מאורגנת, אלא זה היה רק ההורים שלי ואני. בעצם במלחמת ששת הימים, את בצבא, אם אני אעשה? אני לא, אני ניסיתי בגיל צעיר מאוד. חוץ מזה שאני למדתי כל הלימודים שלי בבית ספר דתי. גם היסודי, גם התיכון בדתי, וניסיתי בגיל 18. אז כך ש... אבל אני תורמת היום את מה שלא תרמתי אז. לא, זה לא... אני מתנדבת היום פעמיים בשבוע בצבא, ו-12 שנה אני כבר מתנדבת, אז ככה שהחזרתי, השלמתי את החוב שלי. לא, השאלה הייתה בגלל ששת הימים, שפתאום המצב מתהפך. כן. זאת אומרת, פתאום כאיזה מין יהודים שצריכים לעזוב מהר מהר, כי עוד רגע כל החיים... לפני ששת הימים, ב-56. לא, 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 אני מדבר, כן, אבל פתאום בששת הימים יש את התחושה הזאת... המשפחות, לא, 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 סליחה רגע, המשפחות האחרונות שעלו ממצרים, העלייה כאילו, העלייה ממצרים הייתה ב-56, המשפחה של דודה שלי, אחות אבי, הם עלו ב-56, ואחרי זה אולי בודדים ככה פה ושם עלו לארץ, אבל העלייה המסיבית האחרונה ממצרים הייתה ב-56. לא. בעצם כיום, ידית, משהו מהמסורת המצרית נשמרת על היום כשאת סבתא ובעצם... בוודאי, אני ממשיכה את מה שקיבלתי מההורים. אנחנו חוגגים את כל החגים יחד. אני משתדלת להזמין את האחים. עכשיו שהמשפחות גדלו, התרחבו, אז זה כבר פחות. אבל עד לפני שנתיים חגגנו יחד כולנו. אבל הכל נשמר.
כאילו מעבר לתחושה המשפחתית, מבחינת מאכלים, מבחינת מוזיקה, מבחינת לבוש כבר לא, אבל הדברים האלה עוד משחקים תפקיד? מעט, זאת אומרת, אני משלבת בין מה שראיתי בבית, מה שקניתי בבית, כמו יש לנו את הקובבות המצריות, שהן עשויות מקמח מצות, ולא מבורגול כמו שמכינים אחרים. זה למדתי מאמא שלי. ספריטו אנחנו ממשיכים להכין, ארטישו ממולא, כמה מאכלים, ויחד עם זאת אנחנו מוסיפים את השניצלים לילדים ו... והנכדים. עכשיו יש לנו, סליחה, את המולוכיה, את הפול, את הבמיה, כל המאכלים האלה אני גם מכינה, אבל חלק מהמשפחה אוהבים, חלק לא, אז... אבל המולוכיה כולם אוהבים. והנכדים מכירים את הסיפורים של מצרים? בוודאי, אנחנו ערכנו כנס שורשים. חוץ מזה שלפני כן, גיסתי אילנה, הייתה מורה בבית ספר בחטיבת הביניים, והיא אחראית על השורשים, על עבודת השורשים מדור לדור, או לא זוכרת איך מה השם בדיוק, אבל זה מה שכל ילד מכין, את השורשים מבית האבא, והילדים שלה קיבלו פרסים, פרס שני, פרס שלישי, הנכדים שלי גם בשנת 2012-2014 קיבלו גם כן פרס ראשון בעבודת שורשים, וברגע שמכינים אז נכנסים לתוך כל הסיפורים, תמונות וסיפורים בעל פה, סיפורים שכתובים, והם נחשפים לדברים האלה. השתמר, לא יודע, מהמנהגים של עין הרע או דברים כאלה, זה משהו שהייתם מאמינים בו? זה משהו שגם כזה משתמר, ככה מנהגים עתיקים יותר? ממש ממש מנהגים כאלה? לא, לא. מה שכן, יש לנו, כשתינוק נולד, אז משתדלים לשים לו ספר תהילים מתחת לקרית, או מתחת לסדין, לא קרית, כי לא קרית, אבל, או... מאמינים בסרט כחול, לא אדום, כחול, לא אדום, כן. זה נגד עין הרע. לא, נעל הפוכה זה לא ממצרים. אני למדתי שנעל הפוכה זה בגלל שכאילו לא להראות את האלוהים, זה לזלזל באלוהים. כן, אבל זה מנהג גם מההורים. כן, כן, אבל זה לא ממצרים. השן הראשונה שנופלת. ושן ראשונה בלילה מכינים, בלילה זה מאכל... כן, שצומחת. שן ראשונה שצומחת לתינוק, אז מכינים למשפחה, מאכל שנקרא בלילה זה חיטה עם חלב, והחיטה היא כאילו כגודל השן שצמחה, ומוסיפים לזה כל מיני תערובת של קוקוס וקינמון ואגוזים וצימוקים. שיהיה מתוק כאילו. אבל כל מיני כמו שחור או דברים כאלה לא קיים אצלנו. ומבחינת פתגמים, אבא ככה העביר הלאה, השתמר איזה משהו ככה שאתם ממשיכים איתו הלאה? בעיקר בעברית, אבל יכול להיות שהיו להם גם כל מיני, כשהיו באים אורחים, אז הנסטונה, כאילו, התגעגענו אליכם, חסרתם לנו. כשהיה יוצא מהמקלחת, היה לו מעיל רחצה שקראו לזה בורנוס, הוא יוצא עם הבורנוס, ואימא שלי הייתה מברכת אותו בנעימן, שיהיה לו נעים כאילו. כשנסעתי עם ההורים שלי בטיול שורשים, אז גם טיילנו על הטיילת, קורניש זה נקרא. היו שם מסעדות דגים, ואבא שלי, בגלל שהוא שומר כשרות, אז הוא אמר, עכשיו אנחנו נלך ונבקש שיכינו לנו דגים, אבל על הגחלים, לא בתנור, לא במחוות, אלא כדי לשמור על הכשרות. וישבנו ואכלנו שם ארוחת דגים, ההורים שלי ואני. עידית, כן. תודה רבה לך. תודה רבה לכם. לעומק.